פיצה. תנחשו ממה? אתם צריכים לקנות פולים יבשים. פולים יבשים בלי הקליפה שלהם. בדרך כלל הם מגיעים חצויים בתוך שקית, כמו שקונים שועית יבשה. צריך להשרות אותה למשך 24 שעות, וכל 12 שעות להחליף את המים, ואחרי שהיא פשוט 24 שעות נחה, לשטוף אותה טוב טוב, כדי שלא יהיו בגזים. מאוד חשוב קטניות לשטוף טוב אחרי השריה, בגלל זה בדרך כלל מקבלים גזים מי שלא שוטף אותם. מכניסים את הכל לבלנדר, ואפשר להוסיף לבלנדר שמן, מלח, או שן של שום. אני לא מוסיפה במקרה הזה שום דבר, אבל אפשר להוסיף את הטעמים שרוצים, אבל כמובן שהם לא יהיו רטובים, טעמים יבשים. ככה הבצק נראה אחרי שטחנתי את הפול. מוסיפים כל קמח כלשהו, אני מוסיפה קמח אורז במקרה הזה, אבל אפשר להוסיף איזה קמח שאתם רוצים, רק כדי שהבצק של הפול לא ידבק לנו. מסדרים את זה יפה, בעדינות, ומשטחים את זה כמה שאפשר, לא יותר מדי שטוח, בערך חצי סנטימטר, קצת פחות מחצי סנטימטר עובי. וצריך להכניס את זה לתנור שחומה מראש, ל-200 מעלות, למשך 5 דקות בלבד. ממש טיפה, פשוט אני רוצה לייבש את כל הנוזלים שכרגע נמצאים בפול, שתחנתי, והמגע שלו צריך להרגיש ככה. ככה המגע שלו צריך להיות אחרי 5 דקות שהוא היה בתנור. מוציאים אותו מהתנור ופשוט מוסיפים את כל מה שאתם אוהבים, כמו כל פיצה שאתם מכינים. במקרה הזה אני פשוט מוסיפה שמן על הבצק. אני אוהבת את השמן זית על הבצק, מעל עגבניות קצוצות, פטריות, פלפל חריף, וכמובן גבינה, איזה גבינה שאתם אוהבים. זה יכולה להיות גבינה צמחוני, גבינה רגילה, מה שבא לכם. ואנחנו עופים את זה על טמפרטורה יותר נמוכה של 180 מעלות, עד שכמובן הגבינה כבר מראה לנו שהפיצה מוכנה. הקמח פול הזה, אני מאוד מאוד ממליצה עליו, הוא מאוד קל לעבוד איתו, אין בו כמובן גלוטן, היחס הקלורי שלו מאוד מאוד נמוך, זו פיצה שאפשר לאכול אותה ממש בלי רגשות אשם, היא גם מאוד מאוד ממלאה. כמו שאתם יודעים, בפול יש הרבה חלבונים, אז פיצה חלבונים, כמובן למי שנמצא בדיאטות למיניהם, שהוא לא רוצה לאכול פחמימות. פיצה פול, שיהיה לכם בהצלחה.